כן, זיהיתם נכון, זה חצב. יצאתי אחרי יום בתל אביב מכל הבלגן, ואני אוהב לתפוס לי איזה פינה נחמדה בשטח, ופתאום אני רואה את החצב הראשון של העונה. מה כבר אפשר ללמוד מחצב? הרבה. הצמח הזה הוא גאון. איך זה שהוא מצליח להיות ראשון? הכל טמון בשורשים, למטה, בפקעת הזו שלו. בעצם מסתתר כל הסוד. של תכנון קדימה, של חשיבה. שם הוא אוגר את המים, מחכה בשקט, בסבלנות. כל הקיץ החם, כל הקושי. ואז, כשנדמה שכבר אין סיכוי, הוא פתאום מצליח להצמיח כזה גבעול, כאלה פרחים יפים. ככה גם אנחנו. חשוב לנו לזכור, לתכנן קדימה, לראות לאן אנחנו רוצים להגיע. ככה החצב מגשים את הייעוד שלו, ומה הייעוד שלנו? מעבר לזה, יש לנו הזדמנות ללמוד איך להתנהל גם בזמן משבר, ולזכור שכן, הכל נמצא בשורשים למטה. אם אתם יודעים להעריך את עצמכם, אם אתה יודע להיכנס פנימה אל הטוב האמיתי שנמצא בך, ואת יודעת את הכוחות שלך. מתוך זה, גם ברגעים הכי קשים, אפשר לצמוח, אפשר ללבלב, אפשר לשמח כל כך הרבה דברים מסביבך. אז חצב אחד קטן, שחושב, שמתגבר, שמצליח להיות ראשון, למרות כל הקושי. וזה ההבדל. גם כשנראה שהכל אבוד, האקסטרה מאמץ הזה. והכל כדי להגשים את הייעוד שלכם. הוא כבר הצליח. מה איתכם? יש לנו עוד כל כך הרבה דברים טובים בטבע שאנחנו יכולים ללמוד מהם. פשוט לעצור ולהתבונן. הכל עובד כאן מסביב בצורה מושלמת. כולם מגיעים למלוא הפוטנציאל. רק אצלנו קצת יותר קשה. אז תפסיקו להתבלבל, להיכנס פנימה ולנצח. להתראות.